עונג גדול ומיוחד יש לי היום שאנחנו באים בליל הושען רבה תשע"ע לעשות את הלילה הקדוש הזה באותו מקום שנקרא פסגות. כאן במקום הזה יש לנו שיעורים קבועים, ברוך השם יש כאן כל הזמן שיעורים, רק אני נמצא בימי ראשון ושלישי בשעות הבוקר. כתוב ויהי בבוקר ויהי קולות וברקים, אנחנו משעה 11:30 בערך עד שעה 1 בצהריים יש לנו שיעורים שאנחנו כבר לומדים, שהשיעורים מתחילים כבר קודם, רק אני מגיע בשעה הזאת, ואז אנחנו מדברים. אנחנו עכשיו גברנו שופטים, יהושע, אנחנו נמצאים בשופטים, וכן על זה הדרך. ברוך השם זכתה פתח תקווה שיש לה את פסגות, כדי שיש להם מקום שמוכן עם לב חם לקבל את כולם, והלב הולך ומתרחב. רבי בנימין, השם ישמור אותו, רבי בנימין שחר, שהשם ייתן לו בריאות, נחת ושמחה, ושימשיך עם בריאות ושמחה גדולה. ברוך השם, אני הסתובבתי בחודש אלול. חודש אלול זה החודש החזק ביותר בעולם במה שקורה אצל הצעירים בדור שלנו. לא יאומן. צעירים אלפים. באילת היה לי 650 צעירים יושבים, שומעים הרצאה ואחר כך סליחות. וכולם יושבים, אתה יודע איך הם נראים, אחד עם קרבולת, השני עם מקור, אתה לא מאמין. ומקשיבים ושומעים, רק תגיד, דבר. בכל מקום, מראש חודש אלול עד השען הרבה, עד הלילה הזה, זה נקרא ימים נוראים. ימים נוראים, זה נורא והיום. למה זה נורא והיום? משום שכל אחד בימים האלה יכול להגיע למקומות שלעולם הוא לא יכול להגיע במשך השנה. יעשה שמיניות באוויר, הוא יקבל רק את השמיניות של עין גדי. אבל כדי עין גדי הוא נביעות, איך קוראים לזה? עבר על הזמן, אין, אתה לא תוכל לקבל את זה. ומי שמפספס את הימים האלה פשוט פספס. וכל עוד שיש את הימים האלה, עד הרגע האחרון אתה יכול. היום, הלילה זה הרגע האחרון. הלילה יש לנו מחר ויש שמיני עצרת. שמיני עצרת, שזה חג, כתוב אמר הקדרה, הקדוש ברוך הוא יתעם ישראל, מי חודש שלו לכם עפים באוויר. כולם באים אליו, עם הלולבים ונענועים. פעם שאל אותי מרוקאי אחד, אמרתי לו, מה אתה מכוון בלולב שאתה מנענע? אמר לי, אני לא יודע מה אתם מכוונים. אני, יש לי את הכוונות שלי. אמר לו, מה זאת אומרת? אמר לי, אני אומר ככה, ריבונו של עולם, יש לי חובות מפה, וחובות מפה, וחובות משם, ריבונו של עולם, קח את החובות, עם בעלי החובות, שים אותם באדמה, נגמור עניין. עם הלולב, עם הכל. אז הקדוש ברוך הוא אומר, שמיני עצרת, עצרו לפניי, קשה עליי פרידתכם. אי אפשר להיפרד. אז פעם רבו שני אנשים, אז הלכתי לעצור אותם.
אמרתי להם, תדעו לכם, אתם חברים טובים. אם אתם עכשיו תמשיכו לריב, אז אתם תיפרדו אחד מהשני. וחבל, אתם חברים טובים. ולי כן, אבל עשה לי ככה. אמרתי לו, תגיד את האמת. נכון אתם ככה באופן כללי חברים טובים? כן. אמרתי לו, תגיד את האמת. אם חבר שלך עכשיו, זה שאתה רב איתו, היה לו עלינו, מת במקום. מת עכשיו. ואומרים לך, תספיד אותו. מה היית אומר? תגיד את האמת. או, בן אדם טוב, אני מכיר אותו, חבר שלי שנים, אין כמוהו וזה. תגיד את זה עכשיו. אומר לי, לא, רק אם הוא ימות אני אגיד את זה. אתם רבים, אתם תיפרדו עכשיו. אז אמרתי להם, עכשיו אני נזכר במה שאמרו חז"ל. עיצרו לפניי, קשה עליי פרידתכם. תעצרו את הריב עכשיו, כדאי לך לעצור, למה? כי קשה לקדוש ברוך הוא שתיפרדו אחד מהשני. הוא רוצה שתהיו ביחד, אז אל תיפרדו, אל עצרו לפניי, תעצור, תפסיק לריב. אותו דבר איש ואישה, כשאיש ואישה רבים, אם הם לא יעצרו את הריב, זה כדור שלג. מבין? אז תמיד אני אומר להם, עצרו לפניי. מה זה עצרו לפניי? הקדוש ברוך הוא אומר, עצרו לפניי. כי מתי יש שלום בבית? כשהקדוש ברוך הוא נמצא. אחד אומר לי, איך אם הקדוש ברוך הוא נמצא יש שלום? איך? אמרתי לו, תאר לעצמך. תאר לעצמך, פתאום, כתוב הרי, זכו שכינה ביניהם. זכו, ככה אומרים חז"ל, זכו שכינה ביניהם. אם הם זכו הזוג הזה, שכינה ביניהם. מה זה זכו שכינה ביניהם? הקדוש ברוך הוא עומד ביניהם. למשל, אשתך מעליבה אותך. עכשיו ברחוב ראיתי את אמא שלך, זאת שתמיד עושה לי כל מיני פרצופים, וזה, ראיתי אותה וזה, ותאמין לי שיש לה עיניים של ינשוף, ככה. ככה היא מדברת, ועכשיו אתה, יש לך על אמא שלה בכלל, שהיא דומה לקוף. אז אתה בא להגיד על אמא שלה גם כן, לתת לה גם כן איזה פגיעה? איך שאתה בא להגיד, הקדוש ברוך הוא יורד לך באמצע, מולך. פייך יטופון. מה זה בארמית? גולגולת. אמר לה, תראי, אני אגיד לך את האמת. גולגולת צפה על פני המים. מה אמר לה? הרגו אותך. הרגו אותך. אבל תדעי לך, זה שהרגו אותך, גם אותו יהרגו. וזאת שאת עכשיו נהרגת, זה בגלל שאת הרגת. מה רוצה להגיד לנו? מידה כנגד מידה, נכון? מידה כנגד מידה, מה אתה רוצה? זה מידה כנגד מידה. זה מה שרוצה להגיד לנו הלל? שמה צריך לראות גולגולת על פני המים? הוא יכול להגיד את זה גם בלי זה. מי שהרג יהרגו. אם אתה מהעולם התחתון ואתה דואג להעלות אנשים לעולם העליון, אז גם אותך יעלו פעם אחת לעולם העליון. היה אומר את זה בשתי מילים. לא. גולגולת. רבותיי, גולגולת שצפה על פני המים זה ראש בלי רגליים. אז אם אתה ראש בלי רגליים, אז הרגליים שלך לא מובילות אותך. אם אין לך רגליים, אז מי מוביל אותך? המים. המים מובילות אותו. תסתכלו על העולם ותראו שיש חברה שנקראת מים שהיא מובילה. היא מובילה את כולם, וכולם גולגולות גולגולות. הוא רץ, הפרסומות עבדו עליו. למה הוא הולך לקנות 2 פלוס 1? פלוס בלי פלוס. 1 בלי כלום. הולך. ראיתי אחד יוצא מהסופר. אני אומר לו, מה קנית חכם? אתה דייג? אומר לי, לא, אבל זה במבצע. מה במבצע? אמרת לי, אני לא צדוק. זה במבצע, קונים. עובדים על אנשים. ובן אדם הולך כמו גולגולת שצפה על פני המים. והוא מתגלגל סביב עצמו, ולכן כל החיים שלו עושה סיבובים עד שיום אחד לוקחים אותו. בן אדם הרוג, הוא מת, אין לו שום ביטוי. חבר כנסת, הוא אומר דעה עצמית, דעתי היא, איזה דעתו? אתה יודע עם כמה הוא התייעץ לפני כן כדי להגיד את מה שהוא אומר? ואמרו לו, את זה אל תגיד למה יקפצו עליך מקדימה, ואת זה אל תגיד למה יבוא עליך מאחורה, ואת זה אל תגיד למה יגידו ככה. מה אתה מדבר? יכול להגיד משהו? חוץ ממה שהוא אומר, האמת היא, והוא מתחיל לשקר. חוץ מזה.
בן אדם אומר דעה עצמית. יושבים אנשים מדברים, אחד אומר, דעתי נגד ההתנתקות, ואני דעתי בעד זה, ואני דעתי בעד נתניהו, ואני דעתי... סתם קשקש את הקשקושים. הוא מתמצא בפוליטיקה? פשוט ישבו, כל המבול של האינפורמציה ששמעו במשך השבוע, הוא התלהב מההוא שדיבר חזק, והתלהב מזה, ולכן אמר, תגיד לי את דעתך, ואני אגיד לך מאיזה עיתון לקחת את זה. זה לא בעיה. אנשים כבר אין להם משהו עצמי. הם רק מקיים את מה שהם קראו כל השבוע. וככה הוא רץ, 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 עד שלוקחים אותו. לא חרם? אין שינוי, הוא לא ישנה, זה ימשיך ככה. רק אם הוא חכם, והוא יודע להוציא את הביטוי האמיתי שלו, אז הוא יודע לאן ללכת. לכן בחג סוכות, כתוב ושמחת בחגיך. מה השמחה האמיתית? השמחה האמיתית צריכה הכנה. אתה צריך להתכונן, חבוב, אתה מגיע עכשיו, עושה הכנה מראש חודש אלול, סליחות, חתנו לפניך, ראש השנה, יום כיפור, עשרת ימי תשובה. אחרי כל ההכנות האלה שנקראים סור מרע, יכול להתחיל עכשיו ועשה טוב. עשה טוב, עשית הכנה. מי שלא מתכונן, אתה חושב, להיות שמח בסוכות זה פשוט? בוא נראה אותך יושב בסוכה ושמח. ועל החג הזה כתוב שלוש פעמים ושמחת בחגיך. מילא תגיד לי את זה על חג פסח, אני יושב בבית, בן חורין, אוכל, שותה, מזגן דלוק, תענוג. מה ושמחת בחגיך? בסוכה. היום עוד עושים שכח נצח. מה עם אלה שעושים עלים? הוא שותה מרק, נהיה לו מרק עלים. הוא פתאום יושב שם, בא לישון בסוכה בלילה, באים כמה חתולים, החליטו לגרד לו את האקזמה. יושב. פתאום באמצע הלילה גשם שוטף. אני ראיתי בבני ברק, ראיתי לילה אחת, כל בני ברק מלאה זברות. מלאה זברות, חשבתי קרה משהו. מה קרה? ירד גשם, כולם עם הפיג'מות, רצים הביתה. אתה לא מאמין. והכל. ואתה יושב בסוכה, וחם, יש איזה מעברר שמפזר את החום בשווה לכל אחד. תבין. וזבובים, כל שנייה אתה מנענע את הראש וזה. כל הזמן. נו, בוא נראה אותך ושמחת בחגיך. צריך להתכונן, צריך לדעת איך שמחים. מי שלא יודע להסתכל בעולם הזה נכון, הוא לא יכול להיות שמח. תתכונן, תתכונן טוב. פעם יחזקאל הרוויח מפעל הפיס $1,000,000. אמרו, איך נודיע לו? צריך להכין אותו. למה אם לא תכין אותו, הוא יכול למות. אז מה עושים? מודיעים לו. איך מודיעים? שלחו פסיכולוג. פסיכולוג בא אליו, יחזקאל, מה נשמע? אומר לו, מה, פסיכולוג בא לבקר אצלי, זה כבוד גדול. מה קרה? אומר לו, אתה יודע, אני עושה בשכונה כל פעם ביקורי בית, וזה אי אפשר לשבת כל היום במשרד. צריכים לבוא כל פעם לאנשים כדי לטפל בהם. לראות מה שלומם, איך הם חזקים, חלשים. הוא אומר, אני חזק, ברוך השם. אומר לו, בוא נשאל אותך, אני כבר באתי עם שאלות, תן לי לגמור אותם. טוב, נו. תגיד לי, יחזקאל, אם היית מרוויח $100,000, מה היית עושה? אומר, אם הייתי מרוויח $100,000, הייתי מחזיר קצת חובות. היה אחד הרוויח $1,000,000, אמרו לו, הרווחת $1,000,000, מה אתה עושה עם זה? אומר, מחזיר חובות. אומר לו, ומה עם השאר? אומר, השאר שיחכו. אז, הרווחת $1,000,000. ומה אתה אומר? אומר, אם הרווחתי $100,000, הייתי מחזיר. ואם היית מרוויח $200,000, אומר, הייתי גם עושה איזה תוספת בנייה, ואם אתה מרוויח $500,000, אומר לו, $500,000, תאמין לי, אתה עכשיו, שמבשר לי את זה, היית מקבל ממני $10,000 מתנה. אומר לו, ואם היית מרוויח $1,000,000, אומר לו, אם היית מרוויח $1,000,000, תאמין לי, רק בשביל הבשורה, $500,000 אתה היית מקבל. והפסיכולוג מת. בסדר, הוא בא להכין אותו. אתה התכוננת? אתה התכוננת? גם אתה צריך להתכונן. בן אדם צריך להתכונן. אם אתה לא מוכן, ההפתעות יהרגו אותך. אתה חייב שיהיה לך הפתעות. אתה חייב לעמוד בכל הפתעה שלא תהיה. מי שמוכן, חזק. תהיה לעצמך 2 בלילה. אתה מסתובב בפתח תקווה. חושך מצרים. 3:00 לפנות בוקר. תגיד את האמת, אתה שומע רק את הצעדים שלך. תגיד את האמת. אמת אבל. אתה שומע רק את הצעדים. מה אתה עושה כדי להפיג את המתח?
את הפחד, מה אתה עושה? אה? שורק, נכון? חבר שלך מתחבל לך אחרי זה עץ. אומר, הפעם אני אפתיע אותו. רק אתה מתקרב ליד העץ, הוא יוצא מהחור שלו, שם הוא עושה לך, פשט, ואתה, אה! אומר לך, מה קרה? אומר, לא, התכוננתי להתקיף. התכוננת להתקיף? פחדת כמו תרנגול. איזה התכוננת להתקיף? פחדת. ואם יש לו לב חלש, יכול למות. יכול למות. הוא יגיד לו, אדוני, אתה הרקת אותו, אני הרקתי אותו. בן אדם עבר, היית שם איזה חתול, עשיתי לה פשט והוא עבר, אני אשם לו. מקרה אחר, 3:00 AM, אתה הולך, שורק לך שריקות, והחבר שלך מתעבה אחרי העץ, רק יש לו בעיה אחת, הוא לא יודע להציץ. יש לו מצח יוצא כזה. תבין, הוא יוצא ככה, ואתה רואה את כל העיניים שלו עם הכל. אתה קולט אותו מרחוק. ואתה יודע שהוא רוצה להביל אותך עכשיו. אתה עובר לידו, הוא עושה לך פשט, אני רוצה לו פשט. מה קרה? מה ההבדל בין שניהם? אחד יתכונן ואחד לא יתכונן. מי שלא מוכן, פשט אחד יכול להרוג אותו. אבל מי שמוכן, ככה זה להיות שמח. להיות שמח זה לא לשבת לצחוק. יש אנשים שצוחקים, אתה רואה אותו שותה עם הבירה וצוחק, לפי הצחוק אתה קולט כמה הוא עצוב. אתה לא קולט כמה הוא עצוב? הוא עצוב. הצחוק הזה זה ביטוי של עצבות אמיתית. להיות שמח זה צריך להתכונן. בוא נראה אותך מתכונן. לכן יש לנו את כל ההכנות האלה, כדי להגיע לחג סוכות ולהתכונן. מי שקולט את החיים שלו בחג סוכות, הוא קולט מה זה סוכה, הבן אדם הזה הולך להיות הבן אדם הכי שמח בעולם. תגידו את האמת, יש עם בעולם ששמח כמו עם ישראל? יש עם בעולם שיש לו אירועי שמחה כמו שיש לעם ישראל? לעם ישראל, קח את החגים, את החגים, בפרט אלה שמביאים הרבה ילדים. הדתיים מביאים הרבה ילדים. הרבה ילדים, למה? לכן יש להם הרבה שמחות. יש משפחות בבני ברק עם 24 ילדים. שרים שיר כל יום. יש לי יום, יום, חג, יש... למה? הלו, מה יש? מזל טוב, נולד עוד אחד. הלו, מזל טוב, אירוסין. מזל טוב, חתונה, 7 ברכות, פדיון הבן. כל שנייה יש שמחה אחרת. חוץ מ-24 ימי הולדת. פעם חרדי אחד הלך עם 16 ילדים לגן חיות, בכל המועד. אמרו לו, אדוני, גן חיות סגור. אמר, אבל הילדים אמרו שיש איזה גורילה חדשה, אני רוצה לראות אותה. אמר לו, כל זה הילדים שלך? אמר לו, כן, אמר לו, כנס. אמר לו, למה? אומר, הגורילה חייבת לראות דבר כזה, בוא, בוא. כמה שמחות יש? יש עם בעולם שיש לו שמחות כמונו? המקסיקני, לפני שהחזרים השתעלו. כך, אמריקאי, כמה חגים יש לאמריקה? כמה? ראו תרנגול הודו, עשו עליו חג, מחפשים חגים. מת להם איזה נשיא, עשו עליו חג. לא מת, הרגו אחד, עשו עליו חג. מחפשים. הרי פעם ערבי אמר ליהודי, כמה חגים שיש לכם תן לסתירה, כמה חגים שיש לנו תקבל סתירה. אמר לו, היהודי, תתחיל אתה. תפס אותו. רמדאן, חג הפסחה, אלפתירה, כמה חגים סגר סיפור. אמר לו, יהודי עכשיו אני תפס אותו. לשם יחוד קודשי וריחוי שכינתך. שבת נכנס, שבת יצא, שבת נכנס, שבת יצא, שבת נכנס. אמר לו, חכה, שואלה מועד סוכות, שבועות, עושה שנה, 49 ימים ספירת העומר. אמר לו, בחגים ניצחת אותי, ברבנים אתה לא יכול לנצח אותי. אמר לו, מה? אומר לו, ברבנים, אני לא יכול להציע אותך? אומר לו, כן. כמה רבנים שיש לנו? אני מוריד לך שערה מהזקן, כמה רבנים שיש לכם תוריד לי שער. אומר לו, יהודי, תתחיל אתה. הוא תפס אותו, מוחמד, אחמד, מחמוד. זהו, כל השאר זה מוחמד אבו חמוד, חמוד אבו נחמוד. גם אמרו, מוחמד, אחמד, מחמוד, זה מסתובב. אומר לו, הרב עכשיו אני? תפס לו שערה מהזקן.
רבי עקיבא ו24,000 תלמידים לא השאיר לו שערה אחת בזקן שלו. כמה שמחות, כמה שמחות יש, או בת מצווה או בר מצווה או בריתה, הכל, רק תעשה שמחות בישראל. כמה שמחות יש, אז על מה אתה עצוב? יהודי עצוב זה דבר מדהים. איך יכול להיות? ושמחת בחגיך והיית אך שמח. מה השמחה שיש לי? אני שמחה גדולה שמסתובב, ראיתי אלפי צעירים בחודש שלול, אלפים באים, רוצים לשמוע מה קרה, מה קרה, מה קרה לצעירים, מה קרה להם. שאלתי אותם שאלה, אמרתי להם, רבותיי, דעו לכם, המשיח אוטוטו צריך להגיע, ולא בגלל אחמדינג'אד שרוצה לפצח עלינו גרעינים, ולא בגלל ההוא מארצות הברית, איך קוראים לו? הוא בא? מה? איפה הגיע? שאלו אותי, למה שמו אותו שם? אמרתי להם, למה שמו אותו בבית הלבן? אמרתי להם, חייבים רקע. ואז אמרתי להם, תגיד לי דבר אחד, אני שואל שאלה פשוטה, בגללם? בגלל הצעירים של הדור שלנו. ואמרתי להם, שאלה אני רוצה לשאול אתכם, אוטוטו מגיע המשיח, פותחים שולחן בירושלים, כל כדור הארץ הופך להיות שטוח, כולם רואים את ירושלים, גם אמריקה, גם הסינים בסין רואים את, יודעים כמה סינים יש בסין? מיליארד וחצי. שם כבר אין שמות, כבר השמות, לא יודע איזה שם לתת לאלה. נולד ילד, זורקים קפיץ, קווין, קווין, קווה, קווה, זה השם שלו, גמרנו. שאלו אותי, למה העיניים שלהם עד האוזניים? נותן להם פשוט, אתה יודע מה זה בן אדם קם על הבוקר, רואים מיליארדים, יו, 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 יו. מה אתה? עיניים שלהם מתארחים לו לבד. לבד. כל העולם רואה את ירושלים. מי יושב בירושלים? שולחן הכבוד, משיח בן דוד, אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, דוד, יוסף, בבא סאלי, רבי מאיר בעל הנס, כל גדולי עולם. ומי יישב לידם? שאלתי אותם, מי יישב לידם? האם הרבנים הגדולים שנמצאים במאה שערים, או שישבו לאדם הצעירים של הדור שלנו? ואמרתי להם, דעו לכם שהצעירים של הדור שלנו ישבו שם, והרבנים במאה שערים יבואו להיות מלצרים. מלאה ככה? אמרתי להם, כן. אמרו לי, איך אתה יודע? אמרתי להם, היה פעם מלך אחד אשכנזי, אשכנזי, והיו לו אוהבים מרוקאים. אתם יודעים, יש כמה הבדלים אצל אשכנזים לספרדים. למשל בקדיש האשכנזים אומרים, יש רמה רבה משמה, יא וחיים טובים עלינו, עושה שלום בגרובם, גמרנו. הספרדים לא, יש רמה רבה משמה, יא חיים וסבא ושועה ונחמה ושזבה. למה? כי כל הדרבה קיבלו אותה הספרדים, לכן הם צריכים להתפלל על זה הרבה, כדי שיצא מהם כל הבלגן הזה. ואמרתי להם, גם יש הבדל, למשל בבית אבלים, לא עלינו, באים אצל אשכנזים, מה אומרים לאשכנזים? איך מנחמים אותם? המקום מנחם אתכם, המקום זה הקדוש ברוך הוא, המקום מנחם אתכם. הספרדים לא אומרים ככה, מה אומרים? תנוחמו מן השמיים. שאלו אותי למה, אמרתי להם, פשוט כי ספרדי שמת, מה הוא משאיר לילדים שלו? בינינו, דירה של עמידר, פטרוזיליה, עגבנייה, מלפפון, בקבוק מים. אומרים להם, חבר'ה, אין לכם מה להתנחם פה, המצה מקררת לגמרי, תנוחמו מן השמיים, רק שם יש משהו, פה כלום. אבל אשכנזי שמת משאיר הרבה בתים,
זה אומר להם, חבר'ה, לא לדאוג, המקום מנחם אתכם, ברוך השם. יש מקום לכולם. אז המרוקאים האלה אומרים למלך האשכנזי, אומרים לו, כל פעם, כפר עליך, כפר עליך, הוא לא יודע מה זה כפר עליך, הוא אשכנזי. חשב, כפר עליך זה כמו פרה עליך, אתה יכול למות. אומר להם, מה זה כפר עליך? אמרו לו, לא, אנחנו מוכנים למות בשבילך. כן? אני רוצה לנסות אתכם. מה אתם אוהבים לשתות? אמר, אנחנו אוהבים לשתות יין. אמר להם, איזה יין ישן שתיתם בפעם האחרונה? מה היין הכי משובח ששתיתם? אמרו לו, שתינו יין בין 60 שנה. או, 60 שנה. אז בואו, יש לי יין במרתף בין 600 שנה. מה? 600 שנה. מה? 600 שנה. מה? מה, אני אתפס לכם הדיסק? 600 שנה. מה? היה אצל פעם, הבן של נסראללה, פעם נתפס לו הדיסק. לא שמעתם על זה? נסראללה, זה עם הקטיושות. פעם אמר לי אשתו, בוא נלך לאיזה צימר, ננוח באמצע היער, נמאס לי מהרעש. ישבו בצימר בבוקר מעירה אותו, נסראללה, איך תקע אללה, אינשאללה, קום! מה קרה? בוא תראה מהחלון, בוא תראה איזה צבי, איזה קרניים. מסתכל מהחלון, אמר לה, תראי, אמרו לי שאת פוסטמה, אבל עד כדי כך? זה לא צבי ולא קרניים, זה פרה. חוץ מזה גם, זה לא חלון, זה מראה. מה ראית שם? פעם הבן שלו נתפס לו על דיסק, ורצו לטייל, והוא בוכה, בוכה, ובכי של חיזבאללה, אתה יודע מה זה, כל השכונה קמה, וואו! מה נעשה? לקחו דיסק ואין, שמו לו באוזניות, אמרו לו, תשמע סיפור עד שנבוא. שמו לו את זה, אחרי שעתיים חזרו, רואים אותו עם האוזניות, צועק, כן, בטח, כן, בוודאי. השכנים אמרו להם, שעתיים הוא צועק ככה, איך שהוא שם את זה עד עכשיו. באו לשמוע מה הוא שומע, שומעים, שלום ילדים, רוצים לספר לכם סיפור? שלום ילדים, רוצים לספר לכם סיפור? נתפס את דיסק והוא, כן, בטח, עד עכשיו הוא מחכה לסיפור. אז אמר להם המלך, נתפס לכם את דיסק? יין בן 600 שנה, הוא הוציא להם יין מהמרתף. תריחו, רק יריחו. לילה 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 שמחה. מה להם תראה מה זה? רק ירחתם. אם אתם שותים, אתם עפים. זה הכל סגור הבקבוק. נתן להם שלושה בקבוקים, אמר להם, חבר'ה, אתם הולכים הביתה. היום יום ראשון, יום ראשון הבא חוזרים עם בקבוקים מלאים. מה, לא ניגע? אומר, מי שאוהב את המלך, לא נוגע. מה אתה מדבר, כן? מי שאוהב את המלך לא נוגע. הראשון הגיע הביתה, אמר לי, אשתו, יין כזה אני חייב לפתוח. רק כוסית אחת קטנה, תפס את הפקק, פתח. איזה ריח נהיה בבית. שם כוסית, שתה. רק שתה, יצא בחוץ, ברחוב אין אף אחד. הוא רואה 400 איש, חבר'ה. כולם יחד, הבא, נגילה, שם בסוף, שם בסוף, כולם, שם, כולם. אשתו אומרת לו, מה קרה לך? אומר לו, לא זה. מה? תביא עוד כוסית. אז מה? זאת. מה, מה? עוד כוסית. ועוד כוסית. גמר על כל הבקבוק. אשתו אמרה לו, המלך יהרוג אותך. אמר לה, טוב למות בעד בקבוקנו. השני לקח את הבקבוק, אמר לאשתו, תקשיבי, אני מפחד מהבקבוק הזה. תחביא אותו באיזה חור שאני לא אראה אותו עד יום ראשון. תפסה אותו, עלתה לבוידים שם, יחביא אותו בפנים, אבל הריח שלו בכל הבית. תביא לשתות, שום דבר, תביא לי, כלום. והוא 2 מטר גובה, והיא 1.5 מטר. תביא לשתות, היא לא מפחדת ממנו, שום דבר. תפס אותה, הרים אותה, תביא לשתות, והיא עם הרגליים, עזוב, עזוב. שום דבר, בגלל שהוא אלים, זקנה, עשה לה פנסים, וינקרים, כל השבוע היא מאותתת.
השלישי לקח את הבקבוק, אמר אני חייב לפתוח. פתח, שתה כוסית ועוד כוסית, והשתולל. באמצע היין, חצי בקבוק נשאר. פתאום נזכר במלך. אוי ואבוי, מה עשיתי לעצמי? תראה מה זה. התחרץ על כל מה ששתה. תפס את הבקבוק, סגר אותו ואמר לו, בקבוק, בקבוק. אפילו אם תדבר כמו דיבוק, אני לא עונה לך. וכל יום אני אעבור לידך ואתה פה בסלון. וכל יום הוא עובר ליד הבקבוק והבקבוק קורא לו. בוא רגע. מה? זה זה. שם כלום. עבר שבוע ימים, שלושה אנשים באו למלך. אחד בא עם בקבוק ריק. הלילה, הלילה, הלילה. אמר לו, הלילה? אני תולה אותך. אמר לו, תתלה. עם ראש כזה, תלה. בקש בקשה, שום בקשה, תתלה. תלה אותו באמצע האוויר, הוא צועק לו, תוריד, תוריד. אמר, מה קרה? אמר, כמעט חנקת אותי. תלה אותו. תלה אותו. אין עם מי לדבר. השני הוציא בקבוק מלא. המלך אומר לו, איך עשית את זה? אומר לו, אתה לא רואה איך היא מאותת את זה? ככה? שר האוצר בו הנה, תרשום צ'ק. כמה? מיליון דולר מתנה. זה עם החצי בקבוק. פחד להוציא את הבקבוק. אמר בקבוק, רק תלה אותו. חצי בקבוק, התלה אותו על חצי. מה יעשה? הוציא את הבקבוק, אמר למלך, בוא נעשה עסק. בקבוק שלם, מיליון דולר. חצי בקבוק, חצי מיליון, בוא נלך הביתה רגוע. אלו, בוא נה. איך עשית את זה? אלו, אל תשאל. באמצע היין נזכרתי במלך. אמרתי, המלך אמר אסור. התחרתי, לא ידעתי מה לעשות עם עצמי. תפסתי את היין, סגרתי אותו ואמרתי לו, בקבוק, בקבוק, אני עובר לידך יום יום. ולא נוגע בך. כל יום אני עובר לידו. ולא נוגע בו. אמר המלך, בוא הנה. תרשום צ'ק. כמה? מיליון דולר? אמר לו, לא. 100 מיליון דולר. אמרו למלך, למה? אמר, למה? הראשון ששתה מגיע לו. השני זה לא חוכמה, הוא החביא את זה. השלישי, טעם, יודע, מכיר, עמד חזק. וזה עומד מולו יום יום, זה יותר שווה לי מכולכם פה. אמרתי להם, צעירים יקרים, שלושה אנשים נולדו במדינת ישראל. אחד נולד איזה מקום שמה, איזה קיבוץ, לא יודע מימינו לשמאלו, שבת, לא שבת, נפנופים על האש, שתה את כל הבקבוק, הזכה תינוק שנשבע, הוא לא יודע. ויש אחד נולד באמצע מאה שערים. אתה שומע בכי באמצע מאה שערים, בתוך ההריסה. מסתכלים עליו ארבעה חרדים עם השטריימלים האלה, הגלגל ספר. מסתכלים עליו, מזל טוב, והוא רואה אותם. נפלתי אצל חרדים, חרדים. חרקות, מה הולך פה? הכל חרד. הוא גדל, אבא שלו חרדי, אבא של אמא שלו חרדי, וכולם עם זקנים, לא סתם אלה, מהסעירים שיצרים שערות מהגולף, גודל לו זקן בעיניים, באוזניים, חרדים, דוד שלו חרדי, אבא של אמא שלו, אמא שלו עם זקן, מה הולך כאן? כולם שם, חרדים, חרדים עליך ישראל, הוא לא יודע מה לעשות, גודל, הוא לא מבין מה קורה פה. כולם חרדים. מה יעשה? איפה ילך? לאן ילך? הגיע לגיל שש. אבא שלו תופס אותו ביד, מוציא אותו קצת מחוץ למאה שערים, טיול קטן. פתאום הוא רואה אישה עם פריצות. חשופה. פעם ראשונה בחיים שהוא רואה דבר כזה. אומר לו, אבא, אבא, מה זה הדבר הזה? אבא שלו עם הזקן ככה, מסתכל, זה, שקץ משוקץ, פו, פו, נלך,
אל תסתכל שם, אני אציל לך שתי עיניים, אני אציל לך מעיניים. קודם נחתי זיך נדרום, נחתי זיך דרוך, מה תדרוך עליך? קודם נחתי זיך. לא תסתכל שם, זה שקט משוקל, קודם נחתי, תפו, תפו, קודם נחתי זיך נדרוך, מחתי מנחתי זיך נדרים, נחתי נדרררררררר, נחתי מנחתי זיך נדרום, נחתי פרסחת רק מנחתי זיך נדרום, נחתי מנחתי זיך נדרום, אני אציל לך. שני עיניים מהמקול, קודם נחתי זיך נדרוך, מנחתי זיך נדרום, מנחתי זיך נדרום, מי מכות רצח, קודם תסתכל שם, קודם נחתי זיך נדרום, שני עיניים, כמו נחתי נדרררר. רק מהטראומה, הוא יראה אישה כזאת, הוא יקי, במקום. הגיע לגיל עשר. לגיל עשר הוא הגיע. אבא, שמעתי איזה משהו, אפשר לשאול אותך, מה? מה זה קניון? קניון? פחו! אוי, כדי נחתי זיך נדרוך. אוי, אם תדרוך שם, אני דרוך עליך, נדרכתי זיך נדרוך. מה זה, אוי, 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 קניון, נשבור לך ידיים רגליים. נשבור לך עם מכות רצח, כדי נחתי זיך נדרוך. נחתי מנחתי זיך נדרוך. קניון, תחות, כדי נחתי זיך נדרוך. נחתי מנחתי זיך נדרוך. נדרך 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 קניון מתבייש, קניון מתבייש, כן, זה נחתי זיך, נחתי מנחתי זיך, נחתי מנחתי זיך, דרוך. כן, נחתי זיך, נדרמה נחתי זיך. הילד ישמע קניון, הוא יקפוץ מהחלון. יקפוץ מהחלון. אתה יודע מה? הוא גר במאה שערים. גם אם הוא יצא משער אחד, יש לו עוד 90 ותשע שערים לצאת. מאיפה יצא? מאיפה יצא, תגיד? מאיפה ילך? אז מה הוא יגדל? הוא יגדל חסיד. יגדל גם כן חרדי. אבל אמרתי להם, יש חבר'ה שנולדו עם הג'מע בסביבה של הסבבות והסבבים. בשכונה כל היום רואים את החבר'ה שיושבים בישיבת ברזילאי, אלה שיושבים על הברזלים, לומדים מסכת גרעינים ופיסטוקים, כל יום עושים סיום למסכת חגיגה, חוגגים שם, כולם שם עם הסבבות. בא לך לבוא? בא לי, בא לך, בא לו, ביבי, יאללה בוא. כל החבר'ה יושבים שם, וכל אחד עם הדעוינים שלו. איך הוא מעשן סיגריה, ראית אותו? מכין את הפה שעה לפני כן. בוגר את העין הזאת למעשן עולה מכאן. הוא עושה עיגולים, הוא עושה. לא הולך לעיגולים, מוציא עשן. כל החבר'ה וכל הסבבות וכל הג'מע, בא לך לבוא? בא לי, בא לך, בא לו, ביבי, יאללה בוא. הכל הולך לפי בא לי. וכל היום מחפשים רק סבבות וסבבים. פתאום אתה רואה בן אדם קם, פתאום קם אדם בבוקר, הוא מרגיש כי הוא עם, הוא מתחיל ללכת, הולך. דודו, לאן דודו? יש שיעור. אני הולך לשיעור. עזב אותך, מה קרה לך? בוא איתה. אני הולך, יש לי שיעור גם. יאללה, מספיק, מה נהיית? אתה הולך לאלה שכל היום מתכוננים לקפוץ לבריכה ואף פעם לא קופצים. כל היום ביומר וידבר, ויקח ויבוא, וימות ויתקע. מה, אתה רוצה להיות תקוע שמה? חבוב, אני כבר מכיר את כל החרטה, אני הולך. עזב אותך! שום דבר. והוא הולך, ויש לו ניסיונות, והיין קורא לו, בוא רגע, בוא בידק, בוא הולכים לשרוף לילה, חבל על הזמן. בוא! שום כלום. אלוקים מסתכל מלמעלה, אומר, שאני אעשה מסיבה. כשאני אעשה מסיבה, אני רוצה את אלה יושבים לידי. אלה מתגברים, אלה יש להם כל יום ניסיונות,
אלה חזקים, אלה שמים אותם לידי. זה השמחה של עם ישראל. אנשים קולטים. היום הצעירים קולטים מה שאנשים בני 40 לא קלטו. בני 40. הרי בן אדם מתי מתחיל לדבר על הרוחניות של עצמו? כשהוא רואה שהוא נהיה מדלדל. מדלדל. עד גיל 40 בן אדם הורס את הבריאות שלו בשביל הכסף, מגיל 40 הוא משלם את הכסף הזה על הבריאות שלו. ואז אתה רואה מגיל 40 זה עלה לו, זה יש לו פריצת דיסק. השני פתח את הכלידיה מאחורה. הרביעי הולך כמו איזה מעבדה. אחד עף לו הסוכר, זה ירד לו המלח. זה יש לו כולסטרול, זה יש לו קרינה, זה עף בלי ראש. כל אחד בא עם משהו אחר, אז הוא אומר, תראה, בחייך, העולם הזה מרקח לי, אין לי מדלדל. מדלדל! אז יאללה, קצת עולם הבא. פתאום בא לבית כנסת, מתחיל לבוא, לחשוב על החיים שלו. היום צעיר בן 18, שכל החיים לפניך. תשתולל, תשתולל, זאת, מה, חבר'ה של הג'מעה שלהם, זאת נען. לא. עוצר, ואומר, קלטתי את החיים, עזוב אותך. קלטתי, הכל חרטה אחת גדולה. והוא בא, והוא מחפש רוחניות. אז הוא מתחיל פתאום, אתה רואה אותו. תשאל בן אדם בן 40 היום, מה נשמע? סוחבים, כאילו סוחב איזה כלב מת. מה נשמע? חליאב ניילון, אל תערבב את המצב, עזוב. שלא יהיה יותר גרוע, העיקר הבריאות. יהיה טוב, יהיה טוב. אבל זה שאמר יהיה טוב לא ישיר תאריך. אני ערב, אומרים יהיה טוב. יהיה טוב. זה העניין. ככה תשאל אותו. הולך עם פנים למטה, פנים של תשעה באב. תשאל היום בחורים צעירים שהתחילו לבוא לשיעורים. מה נשמע? השתבח שמו לעד, שהסתבחתי איתו לעד. אשריך עליך ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמן. מים אחרונים חובה. הוא זורק מילים, הוא לא יודע מה אומר אפילו. הוא לא יודע מה אומר. יעלה ויבוא פעמיים, אחד עליך, אחד עליי, ואחד על כל עמו ישראל. מי שברך ובדני ברך אותך ואת אמא שלך. וכן ירצון ונאמר אמן. מה קרה לו? מה קרה לו? קצת התחיל, קצת. תראה מה זה. רק צריך להדריך אותם, כמובן. הצעירים שחוזרים בתשובה ואין להם מדריך, הם יותר גרועים מהחיזבאללה. ידעו לכם. אוי ואבוי מי שאין לו מדריך. מי שאין לו מדריך טוב שמדריך אותו, יכול לשמוע איזה הרצאה. כולה רק עכשיו התחיל. וזה, בא ביתה, איזה אורות יש לו. אמא, וואי, ואמא שלו עוד חשופה. וואי, איזה גנום חכה לך. וואי, וואי, וואי. אתה יודעת מה הולך להיות? מהר, שימי פלטה ותשבי עליה. שבי על הפלטה. מה קרה? שבי מהר על הפלטה, אמא. אבא בכלל, יעוב באוויר, אבא. תרגע, יראו אותו, מי שברך אותו, ישלח לו רפואה שלמה. רפואת הנפש, רפואת הגוף. בן אדם שכח הכל, חושב את עצמו יודע משהו. כמובן, צריך הדרכה. אחד יצא לי מהזה, אומר לי, זאת, הכל לבל הבנים. לא, לא. תרגע. אומר לי, זאת, רק התורה, הרע, תדבר באקו. מה קרה? אומר לי, זאת, אני בפנחו. לא, מה קרה לך? אומר לי, זאת, אני מחמיר אני. לא, יש חמור מחמיר ויש מחמיר חמור. אומר לי, לא, אני בפנים אני. לא, לא, תרגע. קודם כל אוכלים מטרנה. אחר כך דוחפים לקניקיות, שלא תחנק. אמרתי לו, עוד לפני מטרנה יש את הסימי אודם. סימי אודם יש לפניכם. לא, לא סימי, איך? סימי לק, סליחה, לא סימי אודם. סימי לק. אוכל סימי לק, יש רמדיה שמשמור. עשו שם איזה חברה רמדיה, הרגו שם אנשים. הייתה שם איזה סבתא, הביאה לילדים שלה מהרמדיה הזאת. שרה להם שיר אחר כך, סבתא עשתה דייסה, נתנה למשה, לדוד, לאברהם, ואף אחד לא נשאר. לא נשאר אף אחד. אמרתי לו, קודם כל תאכל מטרנה. קודם כל תאכל מטרנה. תאכל מטרנה. לאט לאט, מה אתה משתולל? ישר רוצה את כל העולם לבלוע. אמר לי, הכל הבל הבלים, גמרנו. גידל זקן, יואל לי מהסעירים שיוצא להם שערות מהגופייה. גדל לו זקן, לרוחב, לאורך, לגובה. נכנס לים, מוציא חצי קילו דגים רק מהזקן שלו, ככה. אמרתי לו, מה זה? זה עוד רגע.
שלושה חודשים חזר בשאלה, נהיה יותר גרוע ממה שהוא היה, יותר גרוע. אמרתי לו, מה קרה? אמר לי, אל דבר איתי, עזוב את זה. צריך להיות מדריך, הכל דרכיה דרכי נועם, וכל נתיבותי השלום. יש שמחה אמיתית. אנחנו העם הכי שמח בעולם. והשמחה הזאת באה רק דרך הרוחניות. גוף לא יכול להיות שמח. איך הוא יכול להיות שמח הגוף? כמה אתה יכול לאכול? כמה? מה אתה צריך להיות שמח? בוא, הנה אתה רעב, יש לך מיליון דולר, כנס, כמה אתה יכול לאכול? תאכל. כמה? כמה? כמה אתה יכול לאכול? מנה, שתיים, שלוש, לאכול. אמרת לי מישהו, תחוף אצבע, תקי, תאכל עוד. אמר לי, שתוק, אם היה מקום לתחוף אצבע, אתה דוחף נקניקייה. אין, נקניקייה היה דוחף. מיליונר הכי גדול בעולם, יש לו 20 מיטות מזהב, על כמה הוא ישן בלילה? על כמה? מיטה אחת. מה, ישן חצי שעה על כל מיטה? כמה? אפילו ביל גייטס, מיליארדר, ישן על מיטה מלאה בדולרים. לא קם בבוקר עם כאבי גב, כי הדולר עולה ויורד כל הלילה? גם. כמה? כל העולם הזה, אם אתה מחשיב אותו יותר מדי, אתה תהיה הכי עצוב בעולם. תדע לך שהכל זה בערבון מוגבל. הייתי בארצות הברית, אמרתי לכמה עשירים, אתם לא שווים גרוש. אני אשתכל עליי אחד, אני לא שווה, תראי את הקונינים, אני לא שווה גרוש. אמרתי לו, בטח אתה לא שווה גרוש. אמרתי, אתה יודע כמה כסף יש לי? אמרתי לו, אדוני, קח את כל הכסף שלך. וסע לאיזה יכטה באיים הקריביים, שב שמה. איזה שמש, איזה עננים, יש לך מיליון דולר, היכטה שלך יושב, איזה נוף. איזה עולם, יש לך ציפורים, אתה שומע מנגינות הכי טובות. ארבעה אנשים עושים לך משז, אחד באקזמה, אחד בסוערות, והלשון שלך יצאת כמו עניבה, בגלידה עם 3,000 טעמים. נכון? טלפון אחד, אתה יודע מה יכול לעשות לך? טלפון אחד! הלו! שלום, מדבר כאן רופא המשפחה. עשיתי לבשר לך שתי בשורות, אחד רעה ואחד יותר רעה. אומר לו, טוב, תתחיל בחייך ברעה הרגילה. אבל לא בדקנו את כל הבדיקות שלך בבית חולים, יש לך רק שבוע ימים לחיות. אומר לו, אז מה יותר רעה מזה? אומר לו, כבר שבוע אני מחפש אותך. תוך שנייה אחת אמרתי לו, שנייה אחת לא שווה היכטה. הכל עושה בגרוש, הכל בעירבון מוגבל. רק רוחניות יכולה להביא שמחה לבן אדם. השם יזכה אותנו, שאת השמחה של החג הזה ניקח אותה איתנו ביחד ונכניס אותה לכל השנה כולה. זה מה שמתפללים. ועשיאנו השם אלוקנו את ברכת מועדיך. עשיאנו, לא רוצים שהשמחה תהיה ותלך, רוצים נישואים עם השמחה. ועשיאנו את ברכת מועדיך, להיות נשוי עם השמחה הזאת עד סוף ימי חיינו. כך נזכה כולנו, לכל עם ישראל, לשנה טובה, לבריאות ונחת. השם יחזיר את כל השבועים הביתה, בכללם את גלעד שליט, בריא ושלם. יזכה אותנו הקדוש ברוך הוא לראות נחת מכל יוצא חלצנו, בגאולה שלמה, אמן ואמן.